אחת הבעיות של הרבה אנשים שחושבים, אני לא מסוגל לחזור בתשובה, שטויות ואבנים. כל אדם יכול לחזור בתשובה. אין אדם בעולם שלא יכול לחזור בתשובה. הפחד הזה, זה הפחד המוטה, זה היצר הרע אומר לאדם. אתה, אין לך תקנה. אתה לא יכול להגיע בחיים שלך לישורת. אתה עקום, נולדת עקום, תישאר. וזה שקר שאין דוגמתו. רבותיי, אנחנו ראינו במהלך ההיסטוריה פושעים גדולים, פושעים גדולים, שעשו תשובה והגיעו, בעל שם טוב הקדוש, שמו מילים של הבעל שם טוב, פחד אימים. אומר הבעל שם טוב הקדוש, יש לנו מושג מזה הבעל שם טוב? יש לנו מושג, רבותיי, לתפוס מזה הבעל שם טוב, היה יודע את שפת החיות, יודע את שפת, אי אפשר להבין, בעל שם טוב רואה מסוף העולם ועד סופו, קודש קודשי. אתם יודעים מה הבעל שם טוב אומר? תקשיבו טוב, בדור שלי, היה רשע אחד מפורסם גדול, רשע שהיה עושה לאחיס, לא לתאבון, לאחיס נגד הקדוש ברוך הוא. אתה אמר, יש לו שתי חתיכות, כמו אומרת, איך מכנית דון, מה זה רשע לתאבון, מה זה לאחיס? מה בעבודה זרה? יש לו עכשיו לפניו, רשע לתאבון, יש לו לפניו סטייק, בדץ, חלק, ויש לו סטייק, ערבי חתך לו את הראש. אותו סטייק בדיוק, אותו טעם, אין שום הבדל בזה. ובמצב כזה הוא לא יאכל את הסטייק האסור. יש כשר אני אוכל. לא יהיה כשר, אין ברירה. פיקוח נפש. אז יש אוכל נפש ויש פיקוח נפש, אוכל. זה לתיאבון. לאחיס יש לו שניים. אחד כשר, אחד טרף. שתיים אותו טעם בדיוק, יאכל דווקא את הטרף. אמרת לא? דווקא. זה נקרא לאחיס. אומר הבעל שם טוב, היה בדור שלי אחד, היה רשע, מומר, לאחיס, שלא הייתה עבירה בתורה שלא עבר עליה. שמעתם? הוא אומר, ובסופו עשה תשובה, והצליח לתקן מה שאני לא תיקנתי. שמעתם מילים? הוא אומר, למה? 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 אומר, אדם יכול לתקן לגובה שהוא יכול להגיע. עכשיו, רשע, בשביל זה כתוב, במקום שצדיקים, רשעים, שבעלי תשובה עומדים צדיקים, גמורים יכולים לעמוד, מה הפשט? יש כאלה אומרים, למה יכולים לעמוד? בגלל הריח. כן, יש כאלה ככה אמרו בהלצה. אבל זה סתם שטויות. מה זה מקום שצדיקים גמורים, שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים יכולים לעמוד? עומדים מה הפשט? אומר הבעל שם טוב הקדוש, תראה. איפה הרשע הזה היה? בעמקי הקליפה, למטה. הצדיק היה שם? לא הגיע לשם בר מינן, מה יעשה שם? לא היה שם, אבוי מי יהיה שם. לא היה. אומר הבעל שם טוב, כשהוא מתקן, הוא מוציא ניצוצות מעמקי הקליפה שהצדיק לא יכול להגיע לשם. אומר הבעל שם טוב, ודע לך אותו רשע בדור שלי, עקף אותי, הוציא ניצוצות קדושה ממקומות שהיו תמונים אלפים של שנים. אז מה אתם רואים? אדם יכול להתייאש, אני לא יכול, אני לא מסוגל, תרס דפוק אני, כמה שאתה יותר דפוק אח שלי זה יותר טוב, השניצל יוצא יותר טעים.